אם אובחנת באוסטאופניה או אוסטאופורוזיס, יש כמה עקרונות תזונתיים שחשוב להקפיד עליהם. מהי הדיאטה המומלצת לאוסטאופורוזיס? העצם בנויה מחלבון ומינרלים. החלבון העיקרי הוא קולגן, המעניק לעצם את הכוח והגמישות. המינרלים הם סידן ומגנזיום. ולכן דיאטה בריאה צריכה להתבסס בראש ובראשונה על צריכה מספקת של חלבונים. כמה חלבון? זה תלוי במשקל הגוף ובפעילות הגופנית של כל אחד ואחת. 99% מהסידן בגוף מצוי בעצמות ובשיניים, וכ-60% מהמגנזיום בגוף מצוי בעצמות. כשכולם מודעים לחשיבות של הסידן, המגנזיום לא קיבל את ההתייחסות הראויה בנושא. המגנזיום תומך בעצמות חזקות ומשפיע על הרכיבים התזונתיים שבונים את העצם, כמו סידן, ויטמין D, על ידי העלאת הספיגה שלהם בגוף. מקורות המגנזיום במזון הם אגוזים, שקדים, קטניות, דגנים מלאים, קקאו, עלים ירוקים. מלבד ויטמין D, שלו יש חשיבות מאוד גדולה בספיגה של הסידן, הייתי רוצה לדבר על ויטמין פחות מוכר ולא פחות חשוב, חיוני לבריאות העצמות, והוא K2. ויטמין K2 מסייע לאחסון הסידן בעצמות, הוא מונע עיבוד עצם על ידי כך שהוא מעכב את הפעילות של התאים האוסטאוקלסטיים, אלה התאים שהורסים את העצם. המקורות שלו במזון מבוססים על מוצרים מהחי, גבינות כמו ברי, קממבר, גאודה וצ'דר, ביצי חופש ועוף, רצוי אורגני, אבל ההמלצה שלי היא לצרוך ויטמין K2 בכמוסה פעם ביום. רכיבים תזונתיים נוספים המשפיעים על בריאות העצמות שייכים למשפחת המיקרו-מינרלים, והם בורון, סיליקה, מנגן ואבץ. ולכן חשוב להקפיד על תפריט עשיר ומגוון ולספק לגוף את הרכיבים התזונתיים שיבטיחו לנו עצמות חזקות ובריאות. חשוב לציין שמלבד התזונה, פעילות גופנית קבועה ורצופה מעודדת יצירה של תאים בוני עצם. מאחר והעצם הוא תא חי ומתקיים בו שחלוף כתגובה לכוח והעומס שאנחנו מפעילים עליו. איך אנחנו משלבים את הרכיבים התזונתיים האלה בתפריט יומי ואישי שמתאים לאורך החיים שלכם? בייעוץ אישי לבניית תפריט מוזמנים ללחוץ על הכפתור למטה או ליצור קשר בטלפון המופיע על הצד.